מורשת. מסכמים שבוע בכאן מורשת, 8:44 דקות, אנחנו ממשיכים כעת הדרמה בין רוסיה לאוקראינה. נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן מעריך שרוסיה תפלוש לאוקראינה ומזהיר את פוטין מלעשות זאת. אלוף משנה במילואים, אפרים מיכאלי, פרשן מדיני וצבאי לשעבר נספח ברוסיה. תודה, בוקר טוב לך. בוקר טוב. לך ולמאזינים. מה קורה שם? קודם ספר לנו על הסכסוך, על החשש לפלישה והערכה שלך. קודם כל קראת לפרשה הסכסוך בין אוקראינה לרוסיה, ותרשה לי לתקן, זה סכסוך בין רוסיה לבין נאטו, או בין רוסיה לארצות הברית. אוקראינה הוא כלי משחק לסכסוך הזה. או כמו כל סכסוך גדול, כן. כן, לסכסוך הזה יש מספר פנים. קודם כל, רוסיה, שמסיטה את תשומת הלב הפוליטי העולמי, בזה שהיא שמה אתגר לנאטו ולארצות הברית במיוחד, ולמנהיגות של מנהיג ארצות הברית, ג'ו ביידן, שהוא חלש מאוד, ובא אחרי ניסויות חלשות מאוד ב- 10-12 שנים האחרונים, כולל בואכה מאובמה, ופוטין עושה מהלכים של להעצים את רוסיה למעמד של ברית המועצות לשעבר. עד כדי פלישה לאוקראינה? לא. למעשה הוא מותח את חומת ברלין לגבול של אוקראינה, פולין, והמדינות הסלאביות בבלטיקה, והיא רוצה שזאת תהיה החומה בינה לבין אירופה. ועובדה שהוא לא צריך להוכיח הרבה על כוחו מול המערב, הוא לקח את קרים, בעלה את חצי הקרים, שזה שטח עצום מאוקראינה, והמערב שתק, כן? ואוקראינה שתקה, הוא פלש גיאורגיה, לאוסטיה, ב-2008, ולקח חלק מגיאורגיה והמערב שתק, לקח חלק מגיאורגיה ואבחזיה, הגדיל את החוף הימי שלו לים השחור, והמערב שתק, ועכשיו באוקראינה הוא משחק בזה שאם מסתכלים על המפה, נער דונה שעובר באמצע אוקראינה, חוצה למעשה את אוקראינה לשתיים. מערבה דוברי אוקראינית ומזרחה דוברי רוסית. והוא אומר, יש אנשים שם דוברי רוסית ואני צריך להגן עליהם בפני המיליטנטים המערבים, אבל למעשה המשחק הוא שרוסיה רוצה להגיד לנאטו, די עד כאן, אתם לא תביאו לי טילים בליסטים בפולין, באוקראינה, ברומניה, ותאיימו עליי, או מדינות פריבלטיקה, שזה ליטא, לטביה, אסטוניה, שהם חברים בנאטו ובייחוד האירופאי. די, עד כאן. הדבר הזה משרת המון המון את פוטין, גם למדיניות פנים, לחולשה הכלכלית של רוסיה, להגדלה של פוטין כמנהיג מעצמה עולמית. וזה מה שהוא הצליח. תראו לעצמכם, רבותיי, אני הייתי דיפלומט בנספח צבאי ברוסיה בשנת 2000. לא היה מה לאכול בחנויות ולא היה מה ללבוש. והיום המדינה הזאת, מוסקווה למעשה, היא אחד הערים הכי יקרות בעולם. דירות שעולות במיליונים. פוטין הביא את ב-20 שנים האחרונות את המדינה הזאת למעמדה של ברית המועצות ואפילו יותר. אבל איפה הבעיה? הבעיה הנוספת היא שמערב לא מסוגל לסבול מנהיגים שלא רוצים ללכת. מנהיגים ששולטים 20 שנה ולא רוצים ללכת. אותו דבר בישראל, אותו דבר בלרוסיה, לוקשנקו, אותו דבר בקזחסטן שהיה ואולץ ללכת נזרבייב, ואותו דבר בסין שהיה לפני כן. המערב רוצה להכתיב לעולם, תחליפו את המנהיגים, לא יכול להיות שמנהיגים נשארים יותר מדי זמן. ופוטין היה, נשאר ועתיד להישאר עוד עד שנת
2036, לפי משחקי חוקי פוליטיקה שיצרו ברוסיה. זאת הבעיה. ופה מולו מתמודד נשיא מאוד חלש, נרדם באמצע פגישות, סנילי, נופל, והוא לא יכול נגד פוטין בזירה האירופאית. אתמול ריבקין, סגן שר החוץ הרוסי, הודיע באופן רשמי שאנחנו בזים לדרישת נאטו לארצות הברית, שבשטח שיפוטי שלנו בתוך רוסיה אנחנו נדלג את הכוחות מהגבול האוקראיני. אנחנו לא נכנסים לאוקראינה, אנחנו עושים רק תרגילים צבאיים. עכשיו, הוא גם תכנן, מי שמסתכל על המפה, אז מזרחית אליו, מזרחית לאוקראינה, 127 אלף חיילים שמתאמנים, כולל גייסות שיריות. והערכה שלך, ממש לסיום בקצרה, כי אנחנו קצת ממהרים, להערכתך הם יפלשו בסוף? לא תהיה פלישה. אבל למה נשיא ארצות הברית אומר שהוא מעריך שכן תהיה פלישה? מה יש לו להגיד? מה יש לו להגיד? שהוא לא יודע. הוא מאוד חלש. הוא עושה תרגילים מהצפון, דלך בלרוסיה, כאילו, בלרוסיה זה ברית נאטו של רוסיה. אז הם עושים תרגילים משותפים מהצפון בלרוסיה ומהמזרח רוסיה, ואז הסכמה תהיה, תסכימו לחלק מהמניירות שלנו ואנחנו נפסיק. אלוף משנה במילואים אפרים מיכאלי, פרשן מדיני וצבאי, לשעבר נספח צבאי ברוסיה, זה מרתק, אבל אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה שדיברת איתנו, בוקר טוב. יום טוב לך ולמאזינים. חמישי. מסכמים שבוע עם דוב אייכלר.